אייל מכין כריך. העם, גבינה צהובה, סלט. הכי מחפות ככה זה לא עולה. רגע. אוקיי, גם עם מחפות זה לא עולה. עם היד. כן, עם הידיים, הכל טוב. ירדן, חכה גם אתה. נסיים אותך גם מכין כריך. הילדים מכינים כריכים, טוב. וקרוטונים? לא. זהו. עכשיו נעבור לירדן. ירדן מכין גבינה פילדלפיה. עם מקושקשת. רגע, זה סרט ארוך. סבא אוכל. מנקה את הפה. ממש קריינות. כן, נכון? מלווה. מה עכשיו? פסטו? פסטו, לא, מוצרלה. מוצרלה. קרובות לי כבר הידיים. מה אתה עוד שם, ירדן? פסטו. גבינה צהובה. וגבינה צהובה. אוקיי, תיאבון לכולם.